Vamos juntar nos todos. Estamos la porra, somos Python. Vamos. Немножко спойдовый, мы отпробовали его. Ой, на хлюм электро. Уай, ты у конкторин, йоу. Йоу. Уай, фокторин, геверо. Вахни туда хлюм. Какой? А, там лоу фоковали. שמה פה, למה? אז איפה היא באה? Вот. А не ба. Да, да, вот сюда его надо мить. Ну, ах, это роботин. Лефия я вел, ты не дальше за роботин. Это он. О. Лобо не шуха, не пуха байда, да. אני כבר יודע שזה רובוטים, אחי. רובוט? כן. זהו, הוא החזיר את נשמתו לבורר. אם אתה שומע כזה יריעה פעם ב... נשאר זה רובוט. בואו נעוף, יש לך פה ספיידרמן. איפה אתה? לא, בוא יש פה את הריקוז, בוא. זה ראשי את הספיידרמן. מה, על מה אני מוותר? על החבית או על ה... מה בעצם מוותר לי? מה זה? אני אומר אפשר לשחק לידך, אתה... אני כבר אגיד לך את זה. לא הבנתי. לקחת לי עכשיו את זה, לא? לא, לא. לא, לא. אולי לא לקחת. מה לקחתי? לא הבנתי. יש לי ספיידרמן, MK7 כחול, ואוזי כחול שהוא לקח. כן. רגע, רגע, איפה הולכים? בואי נסתם את הזמן הזה. למשיק, לא למשיק? למשיק, כן. בנוהל. תיתן את המשקים. להצטרף לקרב, אולי נקבל כתר? ואת נניח לך על הכתר. הנה, אני רואה בן אדם. טוב, אתה לא...
רוצים להילחם. יו, אתם לא מבינים כמה אנשים פה. אתם לא מבינים כמה אנשים פה, אני עם סנייפר כאילו ירח. אני רואה את כולם רצים אחד לשני וזה. בומר? זיכמר? רגע. לא מהר אמר. זיכמר? נו, תמות, תמות מנק. איי, תמות. הבנתי. המושיע, הגיע המושיע. איך שבאתי דפקתי לו ספיידרמן ואחורה ואז שוטגן לראש, זה השיטה. שוטגן לראש, הורדתי לו הכל, נשאר לו עוד אחד בלחץ. תראו פה, צריך לצאת לצאת פה, שבי פה. יופ, מה זה? עכשיו הוא פה, פה. יו. תחיו אותי, תחיו אותי, יש פה... יו, קטר. בוא נשאר לקחת את הקטר. יש פה בן אדם. תחיו אותי, מה אני אגיד? יש פה בן אדם, יעזורים. יש כאן, יש כאן רכב אחיה, למה אתם לא מחיים אותי? יו, איך הוא לקחת את הקטר? אני מחיים, אני מחיים. אני צריך שיקוי. היה פה בן אדם? מה? שי, תביא את הקטר. לא מבדחה, אבל... למה זה לא מחיה? לא יודע. אה, איפה זה מהיר? שי, תריד, תריד, תריד. אני אביתי עליו מרחוק. שי, תריד את הקטע. איתנו גם תקלים. יש פה נשקים, משהו? ספיידר מיון. היה לי הרבה דברים. בן אדם, החברים שלו פה, חברים שלו פה, שי, בוא לפה, שי. בוא אחרי, בוא לזמן. יש פה שיח, בוא לשיח חברים. יש פה שיח חברים. איך נגיע לשם, גבר? ספיידר מיון בדרך. בקושי, יש לי נשק. וקנין, אני בא לי להחם איתך עם שקטר, תביא לי. סב לי הקטר. או, בואה, שיר. תחיו אותי, תחיו אותי. אל תזוז. הייתם בונים, אני לא חושב את זה. זה פה כאן שיקוי, זה פה. יש למישהו מדקיט, משהו? יש פה. איפה אחי? בוא בוא בוא, אזון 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 גרד משהו? פה יש לך מלא דברים. נו? יש לך מיניז? יש לי מיניז. יו! תביא, תביא לי אחי. אני לא יודע איפה את זה. רק יותר עם שני. אני בא לך. תעשה גם עליי, תעשה גם עליי.
תעשה גם עליי את המחיר. תעשה עליי אחי, תחרן עליי אחי. סליחה. יואו. כולם ביחד השוחרים, חייבים לקחת את הרואה הזה. אה, עכשיו בואו נלך להתאבד, על הוואקבר. שי, זרוק הקטע, שי. על הוואקבר, שי. תודה. שי, זרוק הקטע. יש דיגל משהו? מה זה צריך את הכתרים, שי? למה זה טוב? אה, יש לו כתר. יש כזה שתמד אותי. יש גחליליות. תבוא נשקים. יש לך גחליליות? תביא, תביא. גחלי גם יהיה אותה. מה שם? תביא את הגחליליות לסוף את השעה שלנו. וואלה, אני שומר ראש לאט. אני שומר ראש לאט. אה, לאט לאט אמר. כל פרש ואנשים. תקשיבו, אני בונה לך את זה. נראה לי, אני מכיר פה. בואו נשיא אחר, לא הסלמתי לך מקפיצה. איזה עשו אותי, איך הוא שרנו אותה? שי קיבל איזשהו מראש. איזה עשו אחד עצמא, איפה הם נמצאים רק? אני מוסד. לא מחשב אותי, איזה עשו קצת. מישהו זוכר? אני פה. מה יהיה? אני באמצע קרב. בסדר. באמצע קרב. מה תראו את הרבה? אני לא שומעים את זה, אני לא יודעת לך. הנה, הנה, הנה פה, הנה פה. יש שם כל פעם מציץ. כאן. יש פה שני אנשים. הם שלוש. נער, מה אתה עושה? אה? לא יודע. למה אתה כאילו הולך ככה? הם ארבעתם שם. אופה. לא, עזום. יש כתר. סתם, עזור. לא, יש כתר. זה אנחנו מולם. ארבעתנו מול שלושתם. רגע, רגע, איפה הקטר? הנה הקטר. איך את הקטר? לא, חזור. לא, חזור לנו. יו. מה אתה בונה מפלטן? לא, הוא ייקח את הקטר. אתה אמר, אני לך לך כתר, באתי לעזור לך ואתה בונה עליי קיר ואז הוא הרג אותי. בנית עליך? מה אתה חושב? בוא בוא בוא, הרג אותי, יש פה כתר גם. יש פה כתר, הרגתי אחד עם כתר, אני בא להרים את הכתר ושתתי לראות עליי. ככה קרתי שלי. יו. וואי, וקנין עם כתר. נאו, יש פה עוד כתר, בוא מהר, יתפש. יש פה עוד קטע, איפה שבאת? רגע, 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 אין לי חיים. יו, לא, תן בו. יש! למה לא לקחת את הקטע? לקחתי קטע. יש! לא, אתה לא לקחת את הקטע, מה אתה שמח? בטח שלקחתי קטע, מה אתה אלה? לקחת? בוודאי. יו, אני לא מאמין, כבר רק כמישהו לקחתי קטע. באתי לקחת את הקטע.